מסיק הזיתים הפכה למסוכנת במיוחד תחת האש בצפון. הרוגים ופצועים מירי רקטות למטעים, אבל החקלאים לא מוותרים על השטח. אוריה אלקיים פגש אותם. אנחנו כל הזמן קשובים למצב הביטחוני, מחליטים אם לצאת לשטח לעבוד. אם היה כטב"ם, לא היה כטב"ם. ושטח פתוח נחשב. אנחנו עכשיו בשטח פתוח, כן. אלה השטחים הפתוחים שלנו. כן. טוב. בור רציני. כן. כטב"ם רציני, בור רציני. זה נראה כמו מכסה של פחית. כטב"ם. וגם זה אולי? כן. שמע, בילדותי בקריית שמונה היו רסיסים של קטיושות, אבל לא כאלה. משהו אחר. זה עיראקי. הבנתי. אתה אומר, העיראקים משקיעים בחומרי הגלם שלהם. יש עוד כמה בורות, נכון? כמו שודדי עתיקות. יש פה גם את זה. אבל יש פה את כל הרסיסים פה, אתה רואה את כל הזה, אתה יכול לראות פה. זה כטב"ם. טוב, תן, זה שלך, אחי. שטח שלך, כטב"ם שלך. וואלה. חוץ מכטב"ם לשעבר, בבעלות רוני ואביה אילמן גם כרמי זיתים ומותג שמן זית. מ-7 באוקטובר התגייסנו, עושה את הג'ינגול בין העבודה לבין הקליטת כוננות למעשה. יש לנו חלוקה, הוא בשטח, אני במשרד, אני עם הלקוחות, הוא בגידול. הוא בכטב"מים ואת במזגן. כן. תגעת הפטריה יא מפגר. בני הזוג אילמן לא היו כאן בעת נפילת הכטב"ם, הבן שלהם וכמה מחבריו כן. פאקינג שיט! להסתתר לא היה איפה, אז הוא צילם. פה עוד אחד! אחי, יש כאן פאקינג 3 נפילות, תתן, 1, 2, 3. כל זה קורה פה? כן, תבין, זה השטחים פתוחים, שתבין ששטחים פתוחים יש אנשים שעובדים בשטח, זה הילדים למעשה, כן, עבדו בשטח, ופה, זה קרה פה הסיפור הזה. מה, ומה הוא עשה באותו רגע חוץ מלצלה? אין הרבה מה לעשות, להתפלל, מלחמה. אבל עכשיו סוף סוף אנחנו רואים שאנחנו על זה, מטפלים באירוע, מטפלים בלבנון, נכנסים, מטפלים, מנקים. אתה בכיתת הכוננות? אני בכיתת הכוננות. ואז אולי נוכל לחזור, לחיות בשקט, יש לי גם עסק מקביל בתיירות, שתדע. שמה, של הג'יפי? כן. מה? שנדם, מה-7 לאוקטובר. טיולי ג'יפי, עם עסק שעבד בארגון של ימי כיף, ומ-7 באוקטובר הוא מת, אין מה לעשות, אין תיירים, אין כלום, מלחמה. צריך לעשות טיפול שורש, ונראה לי שעושים אותו עכשיו. אנחנו רוצים שתשקוט הארץ 40 שנה? כן, למה לא? לפחות 40 שנה? למה לא? זה לא חלום, אפשר לבצע אותו. זה דבר שיכול לקרות. וחשוב מתי זה נגמר, אבל חשוב שיגמר טוב. כלומר, גם על חשבון הפרנסה שלך? כן. מה אתה עושה? אבא שלי, מה זאת אומרת? לא הבנתי. אבא, אתה יודע נשיקה? הוא בחיים? כן. למה אבא שלך פה? הוא שומר עלינו. איזו עבודה צריך להיות בשטח, כל הזמן נונסטופ. כטב"מים, לא כטב"מים, אוקיי? רקטות, אתה חייב לעבוד בשטח, זה לא משנה, השטח כולו מחכה לאף אחד וחייבים לבצע את העבודה הזאת. ארץ, זבת חלב ודבש. עכשיו אנחנו צריכים לשמור עליה. טוב, יש לנו פה את אליאס, הוא מוסק זיתים מגוש חלב, והוא היה אמור לפגוש אותנו היום, אבל הוא לא הגיע בגלל המצב הביטחוני. בואו נראה מה הוא אומר.